טוב, שלום לכולם, מה העניינים? שלום. מה זה נראה הרכב חסר קצת, לא? מצוין, מה שלומך הלל? ברוך השם, ברוך השם. מתרגשים מסוף הסמסטר? מה זה מתרגשים? לא יכולים לחכות. יפה מאוד. טוב, אז האמת שאנחנו סיימנו את החומר, למעשה. עיקפנו את הכל. אז היום אנחנו נעשה תרגול נוסף על פונקציית גרין. בעצם למדנו את החומר, אבל אני מחליט שאני חושב שחלק מהדברים בתרגול הקודם לא באמת הספקנו לעבור עליהם. אז אני אנסה לתת דוגמה לפונקציית גרין עבור משוואת פואסון עם תנאי שפה. זה היה קצת מסובך ולא הספקנו לדבר על זה. וזהו, נראה מה שנספיק, מה שזה, נראה. טוב. אז נתחיל. טוב, אז אני רוצה לדבר, בעצם לחזור על מה שעשינו בפעם הקודמת ולעשות את זה יותר לאט עם דוגמאות. וזה, אני לא יודע אם למדתם את זה כבר בהרצאה, או שתלמדו את זה בהרצאה האחרונה. הגעתם לפונקציית גרין למשוואת פואסון עם תנאי שפה? כן. כן? אבל אילן, אתה משתף מסך עכשיו? נכון, תודה. תודה רבה. הנה. בינתיים לא הפסדתם הרבה. טוב, אז בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. אז בואו נראה איך זה. בסדר. אז יש לנו ככה. אנחנו עכשיו נעשה חזרה. יפה. אז אמרנו ככה. אז יש לנו ככה, פונקציית גרין עבור משוואת פואסון בלי תנאי שפה. אז המשוואה היא נראית ככה, לפלסיאן מינוס 1 חלקי 4 פאי לפלסיאן פי שווה לאיזושהי פונקציה התפלגות מטען רו של R. זאת המשוואה, זאת משוואת פואסון, משוואה לא הומוגנית. והפונקציית גרין המתאימה לה, אתם מוכיחים את זה גם בתרגיל, היא G של R ו-R tag, שווה פשוט ל-1 חלקי גודל של R פחות R tag. ואמרנו, זה מבטא פתרון של מיטה נקודתי בגודל 1. זה העניין של פונקציית גרין. ומתוך זה, איך אנחנו מוצאים את הפוטנציאל? ועל ידי זה מוצאים את הפוטנציאל ככה. על ידי האינטגרל הבא. פי של R שווה לאינטגרל על כל המרחב, כל הנפח, כתוב פה R בשלישית, G של R, R tag, רו של R tag, D בשלישית, R tag. בסדר, האינטגרל הזה זה אינטגרל שאתם מכירים בעצם מחשמל, וסוכמים על כל הפוטנציאלים של מיטה נקודתית. בסדר, אז זה הסיפור עבור משוואת פואסון, בלי תנאי שפה. הכוונה, מה זה בלי תנאי שפה? שזה בתווך אינסופי. בלי תנאי שפה, ובתווך אינסופי.
טוב, עכשיו נעבור לבעיה הדומה אבל קצת יותר קשה. מה קורה כאשר יש תנאי שפה? אוקיי. כאשר יש תנאי שפה עבור פוטנציאל. אוקיי, אז מה קורה כאשר יש תנאי שפה עבור הפוטנציאל? אז יש כאן שתי שאלות. אחת, מה הם תנאי השפה שאני אדרוש על פונקציית גרין? ושתיים, מה? אותם תנאי שפה, כמו על הפוטנציאל. כמעט. זה נכון, אבל כמעט תמיד. זה מה שאנחנו... אז יש פה אחד, אולי זה לא נראה טוב. מה? תנאי השפה שנדרוש על פונקציית גרין. שתיים, איך נמצא פונקציית גרין שמקיימת תנאי שפה כאלה. כן, יש פה שני דברים. מה אני בכלל רוצה על פונקציית גרין? כי התנאי שפה נתונים על הפוטנציאל, לא על פונקציית גרין. ושתיים, איך פותרים את זה? האמת היא שלוש. ושלוש, אחרי שיש את G, איך מוצאים את פי. זאת אומרת, ראינו פה נוסחה למעלה, שיש פה עכשיו, אתם רואים למעלה. היא נכונה גם, לא בכל המקרים, זה כמעט תמיד נכון, אבל אז עכשיו אנחנו נראה את הדברים האלה. אז הכל נובע, אז יש לנו שוויון, נקרא לו שוויון גרין לדבר הזה, והוא הדבר הבא. פי של R שווה לאינטגרל שכתבנו למעלה. G R R tag. רו של R tag D בשלישית R tag. זה האינטגרל שכבר כתבנו למעלה. עכשיו, למה זה הנפח הזה? הנפח ש... שכלו בתוך התנאי שפה. כן? הנפח הרלוונטי, והנוסחה, יש לנו ועוד אינטגרל, ועל השפה. לכן זה, השפה זה אינטגרל משטחי, נגיד זה מישור XY, זה השפה יכול להיות, או שזה ספירה, היא מעטפת של כדור. ולכן זה משטח דו-ממדי, לכן זה אינטגרל משטחי, ופה מופיע שני איברים, מופיעים שני איברים, אחד זה נגזרת של, לדעתי זה לא, נראה זה כן נכון, אז בואו נראה. דו ג'י לדו אין. אז יש לנו פה דו ג'י של אר אר טאג. ואנחנו גוזרים אותה דו אין טאג כפול פי של אר טאג פחות ג'י אר אר טאג כפול דו פי לדו אין טאג. וכל זה אינטגרל דו-ממדי על R-Tag, על השפה. אז יש לנו פה שני איברים, פעם אחת גוזרים את G, פעם אחת גוזרים את C. הנגזרת היא לפי N-Tag, שזה אומר במעונה לשפה.
יופי. טוב, אז עכשיו מה אנחנו עושים? איך מתוך הדבר הזה, מתוך הנוסחה הזאת, מתוך נוסחה זו, אנחנו נרצה לחלץ, נרצה למצוא את פי, שמקיימת תנאי שפה. אוקיי, אז נניח, אז בואו נראה איך עושים את זה. נניח שנתון שפי על השפה, פי של אב, שווה אפס על השפה. תנאי שפה הכי פשוטים, דיריכלה, אפס. הפוטנציאל עצמו, אפס על השפה. מה אנחנו רואים? שבאינטגרל, באינטגרל על השפה יש לנו פה אינטגרל ג'י לדוינטג פי מינוס ג'י פי לדוין כן, אז יש לנו, אז זה מתאפס, פי מתאפס, מעולה. זה שווה 0, אנחנו נאפס את כל האיבר הזה. את האיבר השני אנחנו לא יודעים למצוא. אז מה אנחנו נעשה פה טריק? נדרוש, נחפש. G, R, R tag, ששווה 0, כאשר R-tag על השפה. אתם רואים שזה R-tag, לא R. כי האינטגרל פה הוא על R-tag. R-tag פה הוא על השפה. אז נחפש G כזה, ואז בזכות שאנחנו נמצא דבר כזה, אז גם G, אז גם האיבר הזה יתאפס, ואז כל האינטגרל הזה יתאפס, ונשאר עם האינטגרל הנסחי, כמו שאנחנו מכירים אותו כבר. פי של R שווה לאינטגרל G רו. אז אם ככה אנחנו, כמו ש... אמרה מקודם ש... אוקיי, אז במקרה כזה, יפה, אז נסכם, כלומר, אם תנאי שפה PR שווה 0, נדרוש GR, רגע, R-tag שווה 0, כאשר R-tag על השפה. ונשתמש ב-P שווה אינטגרל G רו D בשלישית R-tag. בסדר, אז הנה זה המקרה הראשון, אם פי שווה 0, אז גם G שווה 0 על השפה, שימו לב, R-tag על השפה. ואז אנחנו משתמשים באינטגרל הפשוט. עכשיו, באותו אופן, זה מקרה ראשון. בסדר. עכשיו, באותו אופן, אם התנאי שפה הוא דופי לדואל שזה 0, או דופי, הנגזרת במעונך שווה 0, אז שוב כדי לאפס את האיבר השני באינטגרל, אנחנו נדרוש שדו-ג'י לדואל יהיה 0.
נדרוש, באמת זה אותו דוג'י לדואן טאג, R טאג ו-0, כאשר R טאג בשפה. ושוב נשתמש באותו אינטגרל, נשתמש ב P שווה אינטגרל G רו. בסדר, בדיוק אותו דבר. מתי מסתבכים? אז זה קודם כל, אז תדעו שבמקרים הפשוטים שהתנאי שפה הומוגנים, אז באמת אנחנו דורשים על G בדיוק את אותו דבר, כמו שאמרו מקודם. אבל כאשר התנאי שפה לא הומוגנים. כלומר, נתון P על השפה שווה איזושהי פונקציה על השפה. שווה איזושהי פונקציה על השפה. נקרא לזה 0. אז איזושהי פונקציה ידועה על השפה. נותנים לנו, נניח, פי של R על הספירה שווה פי 0 קוסינוס תטא, משהו כזה. כן? נותנים לנו שעל הקליפה של הכדור יש פוטנציאל מהצורה הזאת, שהוא תלוי בזווית. נניח. אז מה עושים במקרה כזה? הרי במקרה כזה, אנחנו לא נצליח לאפס את האינטגרל על השפה. מה שעושים, אז עושים אותו דבר בדיוק, שימו לב, בוחרים, אנחנו לא אומרים שעל פונקציית גרין יהיה את אותו תנאי שפה. לא, דווקא עושים משהו די פשוט, בוחרים פונקציית גרין, G, R, R tag, שווה 0 כשארטג בשפה. זאת אומרת, כמו שפי, התנאי היה על פי ולא על הנגזרת, גם בג'י התנאי הוא על ג'י ולא על הנגזרת, אבל דווקא אנחנו לוקחים תנאי פשוט יותר. 0, למרות שהפוטנציאל הוא לא 0, עבור ג'י אנחנו לוקחים 0. ואז מה? ואז ניתן לחשב את האינטגרל על השפה, שימו לב, מקודם הוא יתאפס לנו, הפעם הוא לא מתאפס. אבל ניתן לחשב אותו. ופי יתקבל על ידי, הפי שלנו מתקבל על ידי האינטגרל הנפחי, בסדר? אבל צריך להוסיף את האינטגרל הבא. אז מה יהיה לנו פה? אז היה לנו דוג'י לדואן. פי, על השפה. פחות G דופי לדויין. D בריבוע R. מה אנחנו עכשיו עושים עם זה? אז בגלל שהפסנו את G על השפה, אז זה יהיה 0. כי דאגנו ש-G יהיה 0. ואת זה יש לנו על השפה. P של R tag. על השפה, שווה לאיזושהי פונקציה F0, R-Tag. ודוג'י לדואן, גם כן יש לנו, נחשב, כי מצאנו את G מסוים, ואנחנו פשוט נגזור את G במונח לשפה, ויש לנו את הפונקציה הזאת, ונצטרך לבצע את האינטגרל הזה. בסדר? אז פשוט נצטרך לחשב גם את האינטגרל הנפחי וגם את האינטגרל על השפה, שזה מקרה די נדיר שאנחנו צריכים לחשב אותו, אבל אנחנו מסוגלים לחשב. יכול להיות שבפועל יהיה אינטגרל קשה לחישוב, אבל לפחות נוכל לכתוב אותו. וזה מה שעושים במקרה הזה. שוב, אז אם יש תנאי שפה לא הומוגני על פי, אנחנו נדרוש תנאי שפה כן הומוגני על ג'י, אבל אנחנו נצטרך לחשב גם את האינטגרל על השפה, כדי לקבל את הפוטנציאל בסופו של דבר. ואילל, אתה מוצא את G כמו שלמדנו
זה כל קודם? בדיוק, זה השלב הבא. בעצם פה אני עונה על שאלה מספר אחת למעלה. אז עכשיו אני, ואחר כך נעבור לשלב הבא, איך אני מוצא G שמקיים תנאי שפה 0. בעצם אבל שימו לב שתמיד התנאי שפה על G יהיה 0. הוא לא יהיה מורכב F0 של R או משהו כזה, הוא יהיה 0. זה דבר שמקל עלינו. ואולי את זה לא כולכם קלטתם מהטיבול הקודם, מהרצאה, כי זה מסובך. אני זוכר שאני לקח לי זמן. טוב, ואני רק כותב את המקרה האחרון עם תנאי השפה. הוא על הנגזרת, הופיע לדורן, R שווה איזושהי פונקציה. כן, בשפה הנגזרת שווה למשהו, לא הומוגני, אז אנחנו נדרוש ב-G לדון. לדון טאג שווה 0, כאשר R טאג בשפה. ונחשב גם את האינטגרל על השפה. טוב, אז בואו נעשה דוגמה. שאלות? אז דוגמה. מצאו את פונקציית g עבור מקרה עבור פוטנציאל חשמלי, כאשר במישור XY יש משטח מוליך. זה אומר שהשדה המאונח לו מתאפס. אז לא, אני רוצה לסבך את זה, אני לא רוצה להתאפס, אני רוצה יותר מסובך. אז לא מוליף. טוב, נתון, בוא נעשה את זה ככה. נתון, כאשר מישור XY, נתון. פשוט נתון. שהשדה. המאונח. השדה בכיוון Z קובע. בכיוון Z. הוא EZ שווה איזושהי פונקציה, נגיד גאוסיאן, E ומינוס X בריבוע, מינוס Y בריבוע. השדה בכיוון Z על מישור XY הוא איזושהי פונקציה של X ו-Y.
מיצו מיצו את פונקציית גרין עבור התחום Z גדול מ-0. אוקיי. אז מה יש לנו? אז בחרתי פה בעיה עם תנאי שפה לא הומוגנים, ויש לנו פה בעצם עם Z ציר Z. ויש לנו פה את מישור XY, ופה נתון לנו איזה תנאי שפה על על השדה, נתון לנו פה EZ. טוב, עכשיו אנחנו יודעים שהפוטנציאל החשמלי פוטנציאל מתקיים E שווה מינוס גרד P, נכון? יוצא מזה ש-EZ שווה מינוס ב-P לדו-Z, לכן בעצם נתון לנו שדו-P לדו-Z כאשר Z שווה 0, כן, מישור יצוע, שווה למינוס E במינוס X בריבוע מינוס Y בריבוע. כן? העברתי את תנאי השפה במונחי השדה, שזה לא מעניין, למונחי הפוטנציאל החשמלי, שזה מה שמעניין אותו. זה תנאי שפה. אז יש לנו פה תנאי שפה שהוא לא הומוגני, והוא על הנגזרת במונח לשפה, סבבה. עכשיו רוצים שאנחנו נמצא פונקציית גרין. אז לכן איזה פונקציית גרין נחפש? מה אתם אומרים? שמה מקיימת? נאי, נוימן טריוויאלי. נראה לי לא. נכון. אז כמו שבפי זה על הנגזרת, גם ב-G זה יהיה על הנגזרת, אבל ב-G, אבל זה יהיה 0 ב-G. תמיד ל-G אנחנו נדרוש 0, כמו שראינו למעלה. אז אנחנו כותבים ככה, דו G לדו Z. עכשיו זה דיפונקציה של R ו-R tag. אז אנחנו רוצים שזה יהיה שווה 0, איפה? קודם כל, אז אתם זוכרים, זה מופיע בתוך האינטגרל על R-Tag, ולכן אנחנו נרצה שזה דו-G לדו Z-Tag, ובמקום R-Tag אני כותב שZ-Tag שווה 0. אנחנו נרצה שה-R-Tag יהיה על השפה. זה מה שאני דורש על G. וזה כבר התקדמנו הרבה, הבנו מה אנחנו מחפשים עבור G, אנחנו מחפשים שהנגזרת שלה תהיה 0, אבל צריך לשים לב שזה ב-Z tag. השאלה? כן. R זה בכיוון X, Y, Z, או תכלס רק Z? כאילו Z וקטור. מה המשמעות במישור X, Y ללוח אינסופי? הנקודה של פונקציית גרין, אתה שם מטען נקודתי בעצם איפשהו, נכון? אז זה המשמעות של XY, כי יש גם מטען, אז מה המרחק מהמטען? זה תלוי במרחק מהמטען. אתה מבין? למטען יש איזשהו X tag ו-Y tag. עוד שנייה, אנחנו מגיעים לזה, ואז יהיה לך ברור. בסדר? יופי. אז זה מה שאנחנו מחפשים, ועכשיו בואו נחפש את זה. אז איך אנחנו מוצאים דבר כזה? אז פונקציית גרין מקיימת מינוס 1 חלקי 4 פאי לפלסיאן
שווה בעצם דלתא R מינוס R טאג, נכון? כלומר, בעצם פיזיקלי זה פתרון לפוטנציאל של מטען נקודתי במיקום R טאג עם מטען אחד. בעצם פונקציה גרין זה הפתרון הפיזיקלי לבעיה הזאת, זה פוטנציאל של מטען נקודתי ממוקם בארטג. יפה, אז אנחנו עכשיו נצייר את זה עכשיו. אז יפה, אז אנחנו כבר יודעים שללא תנאי שפה הפתרון הוא G שווה 1 חלקי R פחות R טאג. נכון, אז מה הכוונה? זה פוטנציאל של מטען נקודתי, וזה פותר את המשוואה הזאת, לפלסיאן G שווה דלתא. זה פותר את המשוואה. הבעיה, שזה לא מתאים לתנאי שפה שלנו. שאלה אנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות? אבל זה לא מקיים תנאי שפה. איך נסדר את זה? אז הרעיון הוא להוסיף פונקציה H שמקיימת בתחום שלנו לפלסיאן שווה 0, ואז ולחבר ל-G וליצור ככה G חדשה, G גל שווה ל-G ועוד H. בגלל שהלפלסיאן של H שווה 0 הוא בכלל לא מפריע בקיום של המשוואה, של משוואת גרין פה. לפלסיאן G שווה דלתא. ומובטח שגם G גל לפלסיאן G מינוס 1 חלקי 4 פאי לפלסיאן G גל שווה דלתא R מינוס R טאג, פשוט כי ה-H נופל פה בלפלסיאן והוא לא משפיע כלום על הדבר הזה. נבחר, נחפש H שיסדר את תנאי שפה. שיסדר לנו את תנאי השפה. מעולה. פיזיקלית, איך בעצם אנחנו יודעים שעל הפלסיאן של H יש שווה 0 בתחום? פיזיקלית. זה מאוד יעזור לנו החשיבה הזאת הפיזיקלית. H יהיה פוטנציאל של מטענים, של מטען מחוץ לתחום. ואז מובטח שבתוך התחום הלפלסיאן של H הוא 0. אתם מבינים למה? כי הרי פוטנציאל מקיים לפלסיאן שווה מטען. ואם המטען, אז באזור שאין מטען הלפלסיאן הוא 0. ולכן אם יש מטען שהוא מחוץ לתחום, אז הפוטנציאל שהוא מייצר בתוך התחום שלנו הוא 0. אז אנחנו בעצם יכולים לבחור כל מטען שהוא מחוץ לתחום, ולהוסיף את הפוטנציאל שלו לפונקציית גרין שאנחנו מכירים כבר, ועדיין אנחנו מקבלים פונקציית גרין. אז כל מה שאנחנו נצטרך, להוסיף מטען כזה שיסדר לנו את תנאי השפה. אז עכשיו במקרה שלנו, איך אנחנו עושים את זה? אז שוב, יש לנו את המישור XY, ויש לנו עכשיו פה, אנחנו ניגשים לפתור, אז יש לנו פה איזשהו מטען בגודל אחד, שזה בעצם המטען
שהוא מקיים לנו את משוואת, משוואת גרין, הפלסיאן G שווה דלטה, זה אומר שיש מטען, המטען הזה ממוקם באיזושהי נקודה, זה הראשית, אז זה R-tag. זה R-tag. כאן ממוקם המטען, ו... אנחנו עכשיו רוצים שהשדה נרצה, נרצה להוסיף מטען מחוץ לתחום. איפה זה חוץ לתחום? זה בעצם אומר שזה יהיה קטן מ-0, כי התחום שלנו הוא זה גדול מ-0, שיגרום לשדה EZ להתאפס במישור X1. אנחנו רוצים להוסיף מטען כך שהשדה יתאפס על המקבילית הכתומה, שזה מישור X1. מה אתם אומרים? איפה אני אוסיף אותו ומה המטען צריך להיות? נוסיף אותו באותו מיקום מבחינת X ומבחינת X ו-Y, אבל עם מינוס Z, והמטען שלו יהיה מינוס 1. לא, הוא יהיה אחד. מה אתם אומרים? איך אתם יודעים? למה נימוקים? למה אחד? כי אתה רוצה שהנגזרת שלו, כאילו האינטגרל עליו יהיה אפס, ואז שתסכום על הפוטנציאל וצריך להתאפס. אז אם תעשה מינוס אחד, זה יהיה רק אחד, כשאני מתבלבל. אבל בואו נחשוב פיזיקלית. אני רוצה... אתם אומרים אני מוסיף פה, בואו נצייר את החץ הזה גם כן. זה נקרא לזה ארגל, לא יודע. ואני רוצה שהשדה יתאפס בכל נקודה שהיא. נגיד בנקודה הזאת, האם השדה מתאפס? אז עכשיו, השדה בכיוון Z. עכשיו, המטען האדום, שזה המטען של הגרין שלנו, הוא... הוא חיובי, אז הוא מפעיל שדה כלפי, הוא דוחף, כלפי מטה. ואם אני רוצה שהשדה יתאפס, אז אני רוצה שמלמטה יפעל שדה כלפי מעלה. ולכן אני רוצה שגם הוא יהיה חיובי, כי אם הוא יהיה שלילי, אז האדום ידחוף למטה והכחול ימשוך למטה, וביחד הם מושכים למטה. שדה. זהו. יפה, אז בואו נצייר את זה, הוא מפעיל כוח לפה. למה אנחנו מחפשים שהשדה יתאפס? לא אמרנו שהשדה הוא לא אפס על מישור XY? יפה, אז למה באמת? כי אתה רוצה לקיים תנאי סף טריוויאליים. כי אמרנו ככה, נחזור אחורה. היה לנו פה... כאשר, אתה רואה פה, אתם רואים, כאשר תנאי שפה לא הומוגנים, בכל אופן בוחרים פונקציית גרין עם תנאי שפה הומוגנים, כדי שנוכל לחשב את האינטגרל על השפה. אנחנו בעצם במקרה הרביעי שציינתי פה, אם תנאי השפה הוא דופי לדואן שווה פונקציה כלשהי, בכל אופן נדרוש דוג'י לדואן שווה אפס. בסדר? למה? יפה, על הפונקציית גרין תמיד זה יהיה הומוגני, זה המזל שלנו. והסיבה שזה טוב, כי זה פשוט יאפס לנו את האיבר הזה באינטגרל. ונוכל לבצע את האינטגרל הזה על השפה, כדי למצוא את הפוטנציאל. איפה אנחנו? אני חוזר לפה. כדי שהם באמת יבטלו אחד את השני, שזה יהיה למעלה וזה למטה, רק בציר Z הם מבטלים, שימו לב, השדה ב-XY עדיין יהיה קיים, אבל בכיוון Z הם בדיוק מבטלים אחד את השני, כי הם באותו מרחק. לכן אנחנו נדרוש שזה גם כן יהיה פלוס אחד, כדי שהשדה יתאפס. אם הייתי רוצה שהפוטנציאל יתאפס, זה היה מינוס אחד, כי הפוטנציאל הוא Q חלקי R, והוא נסחם, אז אני רוצה 1 חלקי R ועוד מינוס 1 חלקי R שיאפסו. זהו. ולכן, כן, אז מטען כזה,
מוודא טיפוס של EZ ב-Z שווה 0. ולכן, בעצם הפוטנציאל שמוסיף מטען כזה, זה הפונקציה H שלנו, שאנחנו יודעים שבמרחב שלנו, ב-Z גדול מ-0, היא תורמת לפלסיאן שווה 0, היא הוספנו מטען מחוץ לתחום, והתוספת שלה היא פשוט תגרום שהפונקציית גין תקיים תנאי שפה. אז יוצא מזה. G. G חדש, נקרא לו G גל נגיד, נקרא לו G. G של R-R-Tag. ששווה ל-1 חלקי R מינוס R-Tag. פחות. ועוד. 1 חלקי R מינוס R גל. R גל הוא כמובן תלוי ב-R טאג, זה השיקוף שלו כלפי מטה. G כזה מקיים את משוואת גרין. כלומר, 1 מינוס חלקי R בפאי פלסיאן G ודלתא R מינוס R טאג, כי המטען שהוספנו מחוץ לתחום לא משפיע, ומקיים את תנאי השפה. דוג'י לדוזי טאג, וזה טאג שווה 0, יהיה 0. עכשיו אני מודה פה שאני קצת מבולבל טיפה, לכאורה זה ממש מושלם מה שעשינו, רק עכשיו שכתבתי שהכל הוא בזה, כל החשיבה שלנו הייתה כאשר Z שווה 0, ולא כאשר Z טאג שווה 0, אם אתם תשימו לב. ולמעשה מה שאנחנו רוצים בשביל לאפס את האינטגרל או על השפה זה דווקא במונחי Z-Tag. איכשהו זה בכל אופן יוצא. אני יודע שזה בכל אופן יוצא. אתה יכול להסביר את הבעיה עוד פעם, בבקשה? כן, שהבעיה שלי שזה, פה זה ב-Z-Tag שווה 0. אנחנו נרצה שדוג'ילד ב-Z-Tag, ב-Z-Tag שווה 0, הוא יהיה 0. ואנחנו חשבנו במונחי Z שווה 0, לא במונחי... מה זה אומר Z-Tag שווה 0, דרך אגב, בציור נגיד? עכשיו שתחשבו שנייה, מה זה Z? מי זה Z-Tag? זה הגובה של המטען. טוב, בכל אופן זה מסתדר, אנחנו... בואו נחשוב שנייה. אני צריך לבדוק את זה, אבל אני יודע שזה מסתדר. אני לא רוצה עכשיו לפתוח את כל ה... אם נבדוק שזה אכן מתאפס. בהנחה שהדבר הזה בסדר, אז הצלחנו למצוא את הפונקציית גרין
הנה, מצאנו אותה, היא כתובה פה למעלה. צריך למצוא את פונקציית הגרין שלנו, וזהו. ועכשיו אנחנו ניגשים. אנחנו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים ככה. אילן, נראה לי שזה מסתדר, כי כשאתה שם את השורש בעצם, אז יש לך בחלק, בעבר השמאלי, יש לך מינוס Z-Tag, ובעבר הימני יש לך פלוס Z-Tag, ואז שתגזור את זה, אז בעצם יהיה הפיכת סימן. כאילו, העבר עם המינוס יהפוך להיות פלוס, העבר עם הפלוס יהפוך להיות מינוס, ואז זה יהיה אפס באמת. אז נראה לי שזה למה זה מסתדר. כאילו, זה פשוט מהתנאים. זה יוצא, וגם צריך להציב זה טאג שווה אפס. כן, כן. פה יהיה זה פחות זה טאג, פה זה ועוד זה טאג, זה לא משנה. נכון, אז בואו אולי נכתוב את זה. G בעצם שווה. 1 חלקי שורש. X פחות X טאג בריבוע ועוד Y פחות Y טאג בריבוע. ועוד Z פחות Z טאג בריבוע. זה הביטוי השמאלי. הביטוי הימני הוא אותו דבר רק עם פלוס בסוף. עכשיו את זה אנחנו צריכים לגזור לפי Z טאג. ולהציב Z טאג שווה 0, דו G ודו Z טאג, ואז להציב Z טאג שווה 0, זה הולך להיות, טוב, אז מה שקורה לשורש פה זה בחזקת מינוס חצי, זה הופך להיות בחזקת 3 חלקי 2, כל זה בחזקת 3 חלקי 2, כל שני שליש, לא, נגזרת, זה מינוס, מינוס, מינוס חצי. ופה יש אותו דבר בדיוק. רק חסרים לך הזדים במונה, אבל זה לא כזה משנה. מה חסר לי במונה? אין מה שמשנה, שם מגיעה הנגזרת הפנימית שמאפסת אותו. סבבה, אז אני הולך למונה, נגזרת הפנימית. מה הנגזרת הפנימית? זה פשוט שתי Z מינוס Z טאג, אבל תכלס זה לא משנה, זה כאילו, זה כבר לא, לא. רואים כבר שאתם... ויש מינוס, יש עוד מינוס, זהו, ובצד השני אין מינוס. פה יש 2, פה Z ועוד Z טאג. ועכשיו אני מציב, אז זה עדיין לא שווה 0, וכשאני מציב Z טאג שווה 0, פה אגב מופיע Z מינוס Z טאג בריבוע. פה מופיע Z ועוד Z טאג בריבוע. כל השאר אותו דבר. זה כל ההבדל בין השמאלי לימני. ואז יש לנו פה את המינוס הנפלא הזה. אז באמת מסתדר. ואז אבל רק כשמציבים Z טאג שווה 0, כי צריך להציב את Z טאג שווה 0, אז אנחנו מקבלים ששני הצדדים שווים חוץ. כן, עכשיו זה הוריד את ההבדל הזה של המינוס זה טאג או פלוס זה טאג, אם ככה הוא אפס, אבל נשאר לנו המינוס, ולכן מקבלים מינוס משהו ועוד משהו, ולכן זה שווה סך הכל אפס, זה מסתדר מצוין. בסדר? יופי, אז זה הסתדר. ועכשיו, איך אנחנו מזה? אוקיי, גם עשינו פה עבודה, מצאנו את דוג'יל את זה טאג. על הדרך מצאנו את דוג'י לבזלטן, שאולי זה חשוב לנו. לא, הוא לא חשוב, כי הוא מתאפס. ולכן עכשיו אנחנו יכולים לחשב את פי. מצאנו את ג'י, עכשיו הולכים, השלב הבא, לחשב את הפוטנציאל בכל מקום, על ידי... אז ככה, יש לנו נוסחה, פי של R,
שווה אינטגרל. אז מה האינטגרל שלנו? אינטגרל dx, dy, dz. זה ממינוס אינסוף עד אינסוף. האמת היא זה טאג. מינוס אינסוף אינסוף. 0 עד אינסוף, כי אנחנו עושים את זה מעל z גדול מ-0. פה יופיע לנו g של r ו-r טאג, שזה כל הפונקציה הנפלאה הזאת למעלה. אז קשה לפתור את זה, אנחנו נפתור את זה בינתיים ככה. r מינוס r טאג ועוד 1 חלקי r פחות r גל. אבל צריך לתת לנו את התפלגות מטען, כמובן. לא נתתי לכם. עכשיו זה יהיה לנו פתרון כללי עבור... תן לי רואה, אני אגיד לך מה הפוטנציאל. ולא נתנו לי את זה. אז זה אבל האינטגרל שנחשב. אין לי בעיה לחשב את האינטגרל הזה, כי הכל פה ידוע. אולי זה קשה לפתור, אבל ידוע. ועכשיו אני רוצה לעשות את האינטגרל השני. האינטגרל השני על השפה הוא רק dx dy. ממינוס אינסוף עד אינסוף, מינוס אינסוף עד אינסוף. ובו הופיע לנו ככה, דו ג'י לדו זד טאג. כפול פי בזד טאג שווה 0. פחות ג'י בזד טאג שווה 0. כפול דו פי לדו זד טאג. וזה טאג שווה 0. זהו. זה הפוטנציאל, זה האינטגרל לשפה שאנחנו צריכים לחשב. בואו נבין שאנחנו רק יכולים לחשב אותו. אנחנו מצאנו G כזה שמתאפס. אז זה אנחנו דאגנו יפה יפה, והדבר הזה מתאפס. ממש פה במעלה העמוד הזה אנחנו רואים שהוא מתאפס. לעומת זאת זה למה שווה? זוכרים? פי אפס קוסינוס תטא נראה לי? לא. משהו כזה? זה הייתה דוגמה למינוס. פי במינוס איקס בריבוע. במינוס וואי בריבוע. אז גם כן יש לנו. וזה גם כן יש לנו. אנחנו פשוט מציבים זה טאג של אפס בפונקציית גרין שמצאנו. גם כן יש לנו, אבל מצאנו לפונקציה גיר. זה אינטגרל פתיר, הוא אינטגרל כאילו שורשי. אינטגרל שואתי. כן, מה שנקרא. בסדר, אז לא נורא. זהו. מן הסתם לא נצליח לפתור. אבל גם לכתוב את האינטגרל זה יפה. וזהו, בעצם סיימנו את התרגיל. אז בעצם פה, במקרה הזה, בגלל שהתנאי שפה לא הומוגני, אנחנו צריכים גם לחשב פה איזה אינטגרל על השפה. חוץ מהאינטגרל הראשון, שזה אינטגרל רגיל, שאנחנו מכירים עם פונקציה גרין. הדבר היפה הוא, אז מה למדנו פה? א', שלמרות שהתנאי שפה על פי הוא מסובך, הוא לא הומוגני, על G אנחנו דורשים תנאי שפה הומוגני בהתאם, כלומר, אם פה זה על פי אז פה זה על G, אם זה על הנגזרת של פי זה יהיה על הנגזרת של G, אבל על G זה יהיה הומוגני, והסיבוך שזה שהתנאי שפה לא הומוגני הוא בזה שהאינטגרל על השפה לא מתאפס וצריך לחשב אותו. אם פי הוא הומוגני, אז בכלל כל האינטגרל הזה ירד, ולא צריך להתחשב בו, אפשר רק את האינטגרל הרגיל שלנו, הנסחי. האינטגרל הראשון. בסדר? וזה דבר אחד. דבר שני, היה לנו פה עוד דבר שהוא מורכב, איך אנחנו מוצאים G שמתאפסת על השפה. כן, הנושא הזה, הציור הזה, הוא גם כן נושא חשוב. איך אנחנו מוצאים G, צריך כאילו להתחכם פה. איך למצוא G שמתאפס על השפה, או שהנגזרת מתאפסת,
צריך להשתמש כאילו בסימטריה, בשיקולים פיזיקליים, ולפעמים זה... טוב, יש לזה כל מיני תחכומים, לא יודע, שאלות יצירתיות כאלה, היה במבחן עם כל מיני דברים. אבל בעיקרון זה לא בשמיים. אני רק אציין לכם ש... עבור תנאי שפה על ספירה. אז לפני שאני עובר על זה, אני רוצה שתשאלו שאלות. יש שאלות על מה שעשינו? יש לי שאלה, הלל. בעצם בשאלה הזאת יש סימטריה מרחבית? מה זה מרחבית? כאילו כלשהי אתה מתכוון? איזה סימטריה יש? יש סימטריה של המרחב, נכון? כאילו תכלס יש סימטריה בציר, אם אנחנו משתמשים במטען דמה, אז יש סימטריה בציר Z, ויש גם סימטריה בציר XY, כי בעצם האיברים שם זה, התנאי התחלה זה תנאי סימטרי. אז אפשר להציג גם את הפונקציית גרין כ-G של R מינוס R טאג? מה נאמר לכם? אולי אתם תחכימו אותי. מה רוחמן אמר? שמתי אפשר ש-G זה R מינוס R טאג? זהו, הוא אמר שאפשר לעשות את זה אם יש סימטריה מרחבית וסימטריה זמנית, אבל זה בעיה לא זמנית, זה בעיה רק מרחבית. אז אני שואל, כי אז השאלה שלי זה, אם אפשר לפתור דבר כזה עם טרנספורם, פשוט. הבנתי. הוא אמר לכם, ואז אפשר לקרוא לזה משתנה אחד ולעשות את מה. כן. הבנתי. לדעתי לא, למה? קודם כל, עובדה שהפונקציית גרין שמצאנו, היא, הנה היא, המוקפת, ירוק מוקף בצהוב, מופיע ב-R מינוס R גל. ואת R מינוס R גל, אתה לא יכול לבטא באמצעות R מינוס R טאג, זה לא איזושהי כפולה שלו או משהו כזה, זה להפוך את Z טאג למינוס Z טאג. זה לא. אני לא רואה איך את זה אפשר להציג כפונקציה של R מינוס R טאג. ואני חושב שבאמת, מה זה R מינוס R טאג? זה הוקטור בין המטען אל הצופה. ופה יש שני מטענים, זה תלוי. שני וקטורים, גם מהמטען וגם מהמטען דמות, אז אני חושב שאין סימטריה. זה סימטריה נשברת. כן, משהו כזה, אני לא מבין את זה עד הסוף, אבל אני חושב שפה אי אפשר בעצם. בוא נגיד, זה ברור לי, ברור לכולנו, שהפוטנציאל פה לא תלוי רק במרחק מהמטען האדום. כי זה, נכון? כי יש פה את המישור. יש פה את המישור שמשפיע, ונגיד זה לא אותו דבר אם אתה נגיד במרחק מטר כלפי מעלה, מעל האדום, או כשאתה במרחק מטר ימינה. פה אתה קרוב למשטח הזה, ופה אתה רחוק למשטח הזה, ויש על המשטח הזה מטענים. אז אין פה סימטריה, זה מה שבטוח, אין פה סימטריה למרחק מהמטען. ואולי זה, זאת הנקודה. אני אחשוב על זה. כולם, חשובו על זה, כולם. עוד שאלות? טוב, אז עבור תנאי שפה על ספירה, יש, כמו שפה היינו, אז מה בעצם השתמשנו פה בטריק של מטען דמות? כאשר יש מישור, אנחנו מוסיפים מטען בדיוק שיקוף של המטען האמיתי מהצד השני של המישור. אנחנו רק מתלבטים אם זה יהיה מטען חיובי או שלילי. ראינו היום שבעצם מטען שלילי יאפס את הפוטנציאל ומטען חיובי יאפס את השדה. מעולה. אבל מה קורה כשיש תנאי שפה על כדור? לכאורה זה לא אותו דבר. עבור תנאי שפה על ספירה, אז נניח שיש לנו באמת, כן, לדוגמה, פי של R, מה שכתבתי מקודם, פי של R שווה, מה כתבתי, לא משנה, פי 0 קוסינוס תטא, אז יש לנו ספירה,
ויש לנו איזשהו מטען נקודתי ב-R tag כלשהו, עם מטען אחד, וזה המטען שיוצר לנו את פונקציית גרין. אבל אנחנו נגיד, עכשיו, אז היום למדנו, אם אני רואה שפי של R שווה זה, מה אני דורש של G? G יהיה טריוויאלי, ש-G יהיה 0 על השפה. אז קודם כל זה G ולא G tag, כי זה פי ולא פי tag, ותמיד זה 0. על השפה, מה בדיוק לכתוב פה? שער, מה, בתוך הארגומנט כאילו? כן. אתה רוצה שכשער שווה ל-R, tag, או, נראה לי, R tag. כן, R שווה ל-R tag, אז זה יהיה 0. כשער tag שווה ל-R, זה על השפה במונחי R tag, כי אני מזכיר לך, זה מופיע שם בתוך אינטגרל, על השפה ב-R tag. אני לא טוב עם סדר כתיבה. אז סלח לי. אז שמחתי. אז השאלה איפה להוסיף מטען דמות. אז גם פה יש טריק. יש טריק של מטען דמות במעגל, אולי למדתם את זה בחשמל, אם לא תלמדו את זה בשדות. מוסיפים מטען. בנקודה האנטיפודית? וואו, אני מושג מה אמרת. מוסיפים, כנראה שכן. מוסיפים מטען. בתוך הכדור. למה בתוך הכדור? כי התחום שלנו, זה תלוי בבעיה. שמתי את האדום בחוץ, כי אנחנו פותרים בעיית גרין מחוץ לכדור, כי כנראה ביקשו מאיתנו באותה שאלה, לפתור מחוץ לכדור. אז מוסיפים אותם בתוך הכדור, שהוא מחוץ לתחום, אז לכן הוא לא יוצר בעיה עם הלפלסיאן שלו, הוא מקיים משוואת לפלס באזור שלנו, והמטען הוא ככה, הוא יהיה פה, באיזושהי נקודה פה, וואלה, איזה יופי. וזה יהיה הארגל. הוא באותו, אתם רואים, הוא באותו כיוון. המטען שלו, Q-גל, הוא שווה. נניח שרדיוס המעגל הוא כמובן R. אז Q, הגל, הולך להיות שווה, לא זוכר, תכף אני עוד שנייה, אני אסתכל במשכה, אני אגיד לכם. קראת לזה, נקודה מה? לא, אבל זה לא נכון, חשבתי משהו אחר. אנטיפסתי? משהו אנטיפסתי? כאילו נקודה שהיא בשתי פאי לסדר מידן, אבל זה לא נכון. אז הנקודה היא שם, הנקודה הזאת, המטרה שלה לאפס את הפוטנציאל, הכל נקודה ששניהם ביחד הם מייצרים פוטנציאל אפס על כל נקודה על הספירה, ואני כבר מוצא לכם את זה, הנה זה. זה מטען הוא R חלקי R tag. Q שווה ל-R. R חלקי R tag, כאשר R זה הרדיוס של המעגל, וR tag זה המרחק של המטען האדום מהראשית, והמיקום של המטען הזה, R גל, הוא יהיה שווה ל... R בריבוע חלקי R tag בריבוע, כפול R tag וקטור. כן, אז יפה, אנחנו כבר רואים שהוא באותו כיוון של R-Tag, כי באמת זה איזשהו מספר כפול R-Tag. המספר הזה קטן מאחד, כי ה-R-Tag הוא גדול מהרדיוס, הוא בחוץ. אז יצא 4 ריבוע חלקי R-Tag בריבוע, זה איזשהו מספר קטן מאחד כפול R-Tag. אם רוצים שהפוטנציאל יתאפס, אז הוא צריך להיות גם במינוס, נכון? אתה צודק ב-100%, אני צריך לשים פה מינוס. אני לא יודע, כן, זה צריך להיות במינוס, תודה רבה. אני
יפה מאוד, תוך מינוס. ויפה, וזה מוודא. ולכן G זה מוודא שהפוטנציאל מתאפס על הספירה. ולכן G, G של R, R tag, הולך להיות 1 חלקי R מינוס R tag, שזה הרגיל, ותוספת ומטען דמות זה מינוס R חלקי R tag, זה המטען, חלקי R פחות, מחקתי פה משהו בטעות מקודם, הוסיפו את זה, ב-R גל איכשהו זה נמחק, גם פה חסר לי בריבוע פתאום. מינוס R בריבוע חלקי R tag בריבוע, R tag זה טוב. זה פונקציית גרין שמתאימה לדבר כזה ש... שיתפס על השפה. ראיתם את זה בהרצאה בעצם, ו... אז גם בזה אתם צריכים אולי להשתמש. עולה לי עכשיו, עולה לי שאלה, מה קורה כאשר רוצים שהשדה יתפס? אני לא בטוח שאני יודע איך עושים את זה. אילן, אפשר שאלה? כן. לא כל כך הבנתי האמת את, ה, את ההיגיון שעשינו, גם בקיוב, גם ב-R. למעלה. לא, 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 פה, פה, פה. בדוגמה עכשיו שעשינו, אז את ה-Q גל וה-R גל אני לא כך הבנתי לפי מה החלטנו שככה זה צריך להיות. הבאתי לך את זה, ככה אמרו החכמים. החכמים אמרו שבאופן מדהים, אם אתה לוקח מטען, שלילי, הוא צדק שזה צריך להיות שלילי, אבל מטען שלילי של R חלקי R tag, ואתה שם אותו בדיוק במיקום הזה. אז מה שיקרה זה שהמטען האדום והכחול, הפוטנציאלים שלהם ביחד יתאפסו על כל מקום בספירה, זה מין נס כזה. כאילו אנחנו לא יודעים להוכיח למה זה ככה. לא, אז זהו, אז האמת שיש בה, אתם הוכחתם את זה בהרצאה. כן? כן. אני חושב שרוחמן עמד להגיע לזה, שעמד להגיע לזה. אז היום תוכיחו, הנה יפי, אתם במתח. אבל העיקרון הוא כזה, למעשה אתם יכולים להוכיח את זה די בקלות, מה אתם עושים? וזה אולי יכול לשמש אתכם לאיזה תרגיל ומבחן שפתאום אתם צריכו להתמודד עם משהו חדש. אתם מניחים שבאמת, אתם לא יודעים מה המטען, אתם אומרים המטען הוא משהו אלפא, ואתם מניחים שהוא צריך להיות על אותו ציר, אז אתם אומרים R גל שווה לאיזשהו בטא כפול R טאג, ואז אתם מחפשים פשוט את המשוואה לאפס את G, לפי השם אלפא ובטא, ואז אתם מחפשים בעיניים פתרון לאלפא ובטא שיגרום שזה יהיה אפס. מסתבר שזה לא כזה קשה למצוא את זה. ואתם תעשו את זה בהרצאה, אז תראו אם... כשהוא יעשה את זה, תחשבו אם יכולתם לעשות את זה לבד או לא. שזה משהו... בסדר. עוד שאלות? אז אני אכתוב את זה. טוב, אתם עושים את זה בהרצאה עוד מעט. אני לא... טוב. אז זה, סגרנו את הנושא הזה של משוואת פואסון עם תנאי שפה, הומוגנים ולא הומוגנים, ומה דורשים על G וכולי וכולי. האמת שאני אגיד, אני כן אעיר פה הערה שיש עוד דרך, יכול להיות שהיא תהיה יותר קלה. במקרה, כמו שהבאתי, נתון שפי של R שווה לאיזשהו פי 0 קוסינוס תטא, ניתן לנקוט בדרך הבאה, אנחנו יודעים כן, אנחנו יודעים למצוא
H שמקיים לפלסיאן H ו-0, ו-H על השפה שווה פי 0 קוסינוס תטא. נכון, בעצם פתרתם תרגילים כאלה. נכון, משוואת לפלס עם תנאי שפה, ואתם רואים פה בדיוק מופיע פה פי אל 1, פי 1 קוסינוס תטא, בעצם אנחנו יודעים שהפתרון הוא, נכון, יודעים לפתור מחוץ לכדור, בתוך הכדור וכולי, נזכיר לכם רק שאתם יודעים לעשות את זה, בעצם פתרתם תרגילים כאלה. עכשיו אני אומר, הרי אנחנו הרי רוצים לפתור מינוס 1 חלקי 4 פאי לפלסטיאן פי שווה לאיזשהו רו של R. אנחנו מתמודדים פה עם בעיה לא הומוגנית, נכון? אנחנו משתמשים בפונקציית גרין וזה. אפשר, ראינו את הטריק הזה פעם, אנחנו רוצים לפתור את זה עם תנאי שפה וזה. אז אנחנו אומרים, בוא נעשה דבר כזה. נגדיר, נעשה הזזה כזאת, החלפת משתנים. נגדיר פי גל שווה לפי פחות H, שמקיים את התנאי שפה הזה, זה שכתבתי למעלה. ואז אנחנו יודעים שלפלסיאן של פי גל הוא שווה לפלסיאן של פי פחות לפלסיאן של H, שזה גם ככה 0, כי זה 0. נכון? ואז עבור המשתנה החדש, עבור הפונקציה החדשה, סייגל, מתקיים, המשוואה מתקיימת בדיוק אותו דבר, מינוס 1 חלקי 4 פאי, בפלסיאן, פי גל, שווה אותו רו של R, אבל התנאי שפה, פי גל על השפה, הוא שווה לפי על השפה, פחות H על השפה, אבל אני דאגתי כבר ש-H ו... יש לו את אותם תנאי שפה על פי, וזה יוצא אפס. בעצם עשיתי החלפת, עשיתי איזושהי טרנספורמציה שעשיתם אותה פעם, זה תמיד טוב להשתמש בפונקציה שמקיימת משוואת לפלס, זה קל לפתור את משוואת לפלס, ועכשיו קיבלתי בעיה הומוגנית. וקיבלנו עבור פי גל בעיה הומוגנית. מה זה יעזור לנו? שלא נצטרך שנמצא את גרין, לא נצטרך לחשב את האינטגרל המעצבן הזה על השפה. לא נצטרך לחשב את האינטגרל על השפה, כי זה הפך להיות בעיה הומוגנית, והאינטגרל על השפה ייעלם. בסדר? אז או שאני עושה את ההצבה הזאת והופך את הבעיה ללא הומוגנית, אני מוצא אבל את H. אבל לפעמים זה ממש קל למצוא את H. לדוגמה פה אני חושב שיקח לכם פחות מדקה למצוא את H. זה משהו כמו R גדול חלקי R קטן כפול קוסינוס תטא. H הוא מאוד פשוט. וזהו, ואז אתם לא צריכים לחשב אינטגרל על השפה. עכשיו, אם H כל כך פשוט, יכול להיות שגם האינטגרל על השפה הוא פשוט. אני לא ניסיתי. אז יש מצב שגם האינטגרל על השפה הוא בעצם פשוט, ואז... אבל בעצם יש לכם פה עוד דרך. בסדר? הבנתם אותי? לא מבין. טוב, אז בעצם כל זה היה השלמות מהרחבה וזה על הדבר שכאילו נגענו בו כבר בתרגול הקודם. אני כן אומר משהו שאולי למדתם כבר בהרצאה ואולי לא, על זה רוב התרגול הזה, אבל זה לא משהו כזה מדהים.
ונעבור לנושא הבא, זה נקרא פונקציית גרין בזמן. בסדר? אין פה תורה גדולה כל כך, מה שאני ראיתי לפחות. אין פה כל כך תוספת. פונקציית גרין בזמן. מה הכוונה? כאשר יש בעיות בזמן. אז במה נבדל הזמן מהמרחב? מה זה משנה בעצם בכלל? זמן שונה מהמרחב? מה זה משנה אם זה X? אם זה F של X? או F של T? יש לנו משוואה שמשתנה בה זה X או T, מה זה משנה? כל ההבדל, איך שאני מבין אותו, זה שבמרחב תמיד בקוב, לפחות במהלך הקורס, וכנראה ככה זה פיזיקלי, זה מה שתמיד קורה, יש תנאי שפה. ובזמן יש תנאי התחלה. וגם, זה לא תמיד, אבל בדרך כלל יש תנאי התחלה. נו, מה ההבדל בין התחלה לשפה? זה בזמן וזה במרחב. נקודה היא, בתנאי שפה, זה בשני הקצוות, זה לא באותו קצה. נכון, היה לנו נגיד 0 ו-L. נתון לנו שזה 0 בצד שמאל וזה 0 בצד ימין, זה תנוי. הם לא נתונים באותה שפה, אבל תנאי התחלה נתונים באותו צד בעצם. בזמן T שווה 0. נתון בזמן T שווה 0, X בזמן 0 ו-X דוט בזמן 0. זה באותו צד, זה ב-T שווה 0. איך שאני מבין, זה כל ההגדל. לפעמים זה נשמע כזה קצת פילוסופי, הזמן והמרחב שונים. זה כל הסיפור, מה שאני מבין, שפשוט שני תנאי השפה נתונים באותה שפה. זה מה שנקרא תנאי התחלה. ואז לדוגמה, עכשיו זה גורם, הדבר הזה, גורם לעיקרון הקוזליות, ככה אני מבין את זה. אין הסיבתיות. העתיד לא משפיע על ההווה, כאילו. לא יכול להיות השפעה בכיוון של עבר. ההווה לא משפיע על העבר. כן? ראיתם את זה כבר בהרצאה? כן, בטרנספורמר פוריה. אבל בהקשר של גרין? הוא השתמש בפונקציית גרין בטרנספורמר פוריה, ואז כן, דיבר על זה. אוקיי, אז עכשיו בתרגול אנחנו אמורים לפתור, לדוגמה. אז בתרגול יש לכם במוד, תסתכלו אם מעניין אתכם, תרגיל, אוסילטור, הרמוני, מאולץ. ומאולץ ומרוסן. אז בהרצאה עשיתם רק מאולץ, ואנחנו בתרגול כאילו עושים גם את המרוסן, זה הקטע. אין הבדל כל כך, הרמוני מאולץ ומרוסן. משוכח. אז האילות זה בעצם הופך את זה ללא הומוגני, נכון? זה הופך את זה ללא הומוגני, ולכן צריך פה פונקציה גרין. יש פה איזה פונקציה F של T. וזה סך הכל משנה את האופרטור. זה משנה את האופרטור. למה? כי יוצא לכם משוואה X דוט עין mx דוט עין ועוד גם ה-x דוט ועוד kx מסמנים את ה-k ב-m אומגה בריבוע
שווה ל-F של T. נכון? זה אילוץ. זה הכוח המאלץ. אתם רואים שהריסון, שזה בעצם החיכוך, הוא נכנס בתוך המשוואה. X תג ועוד X תג ועוד X. אז זאת המשוואה, ובגלל שיש לנו, שהיא לא הומוגנית, אז אנחנו מחפשים את הפונקציית גרין שלה. אז עכשיו, אז עבור פונקציית גרין, אז זה לא הומוגני, לכן נחפש G. אז עבור G מה מתקיים? M G dot times ועוד גמא G dot ועוד M S אומגה S בריבוע G ולדלתא T מינוס T tag. מה המשמעות של זה? שבזמן T tag הוא גדול מ-0 כמובן, לאיזשהו זמן, נתנו מכה, כוח, יש פה כוח, כוח מאוד חזק ורגעי, שטלטל את ה... נתן פליק לאוסילטור, ואז האוסילטור אחר כך מתחיל להתנדנד. זה בעצם פונקציית גרין. אם מקודם דיברנו על מטען נקודתי, פה יש כוח שהוא נקודתי בזמן, הוא בנקודה בזמן. עכשיו אתם יכולים להניח שהכוח הזה משפיע רק על העתיד. ברור, הכוח הרגעי בזמן תיתג משפיע רק על זמנים T גדול מתיתג. בסדר, עכשיו, אם פותרים את זה עם תנאי התחלה, תמיד צריך תנאי התחלה בשביל פונקציית גרין, זה צריך להדגיש. לכן, צריך תנאי התחלה. אז אם פותרים, כמו אמרנו תנאי שפה מקודם, אז פה זה יהיה תנאי התחלה, וזה כל ההבדל, שיש פה תנאי התחלה. אם תנאי התחלה הם x בזמן 0 שווה 0, ו-x דוט בזמן 0 שווה 0, כלומר הוא היה במנוחה במרכז. עד שהכוח... ברור שעד שהכוח הופעל לא קורה שום דבר, אז גם על G, אז גם G עכשיו הפתרון ההומוגני אני לא יפה, אז נפתור. אז איך אנחנו פותרים את הפונקציית גרין? אנחנו נפתור באמצעות נפתור באמצעות הפתרון ההומוגני ונפריד ל-T גדול מ-T tag ו-T קטן מ-T tag. אתם זוכרים בדיוק כמו שעשינו בתרגול הקודם. אז הפתרון ההומוגני, וזה כבר אני אומר לכם שהפתרון ההומוגני של האוסילטור הרמוני הוא, אני צריך להביא פה, אני לא זוכר בעל פה, זה יש גם אוסילציות וגם דעיכה. הנה הפתרון, X הומוגני של T שווה הומוגני, הכוונה בלי הכוח מאלץ, זה שווה ל-A קוסינוס אומגה 1 T כפול E במינוס גמא T. רגע, אני נמחק את זה. סליחה, ועוד B סינוס אומגה 1 T, כל זה כפול איבר דורך שהוא E במינוס גמא T. מי זה אומגה 1 ומי זה גמא? כאשר אומגה 1 זה תלוי גם בתדר העצמי וגם בדעיכה, זה שורש אומגה 0 בריבוע מינוס גמא בריבוע,
מי זה גם? גם זה ה... סבבה, גם זה המקדם חיכוך, התנגדות. שימו לב שמתקיים שאומגה 0 גדול מגמה. זה מה שנקרא ריסון חלש. טוב, אז עכשיו, אז יוצא מזה, מה לגבי G? אז G למה שווה? G של T, T tag. שווה, אנחנו צריכים זמנים קצרים וזמנים זה. אז זה פשוט, עכשיו שימו לב, אנחנו יודעים לעשות דבר כזה, A כפול קוסינוס. אומגה 1, T פחות T-tag, T-tag פחות T. עוד B, אומגה 1, T-tag פחות T. E במינוס גמא של T tag פחות T, כל זה עבור T קטן מ-T tag. עכשיו אותו דבר. עבור, עכשיו במקום A יש פה C ו-D. ו-T פחות T tag במקום אוקיי, רגע אני מקווה שעשיתי את זה נכון. פה זה כתוב קצת שונה. עשיתי את זה, אני חושב, כמו בהרצאה. הבעיה שלי פה, זה בסדר שכתבתי T-tag פחות T בסוגריים. טוב, אני לא בטוח בזה ב-100%, אז אני לא, יכול להיות שזה נכון, אבל באמת הדרך היותר פשוטה, יש מצב שזה לא נכון. כאילו, אני לא בטוח שאני יכול להניח פה ש-A ו-B הם קבועים, והדרך הפשוטה יותר זה לכתוב A, T-tag, כמו שעשינו פעם שעברה, קוסינוס אומגה 1 T, ועוד B, T, tag, סינוס אומגה 1, T, כפול E במינוס גמא, T. ופה C, T, tag, קוסינוס אומגה 1, T, ועוד D, T, tag, סינוס אומגה 1, T, כפול E במינוס גמא T, זה T קטן מ-T tag וזה T גדול מ-T tag, אתם רואים? זה הדרך הפשוטה, לקחתי את הפתרון ובמקדמים אנחנו מכניסים את ה-T tag. עכשיו נגמר לנו הזמן, אבל הדבר היחיד שאני רוצה להראות זה בגלל ששני תנאי השפה הם בעצם באותו צד, בגלל ששני תנאי ההתחלה הם
ב-T שווה 0, ולא פעם עשינו ב-0 ובפאי, כאילו בצד אחד, אז שניהם בפתרון T קטן מ-T תג, ומה זה נותן? אם אני רוצה שב-0 גם הנגזרת תתאפס, וגם הפונקציה תתאפס, יצא מזה שגם A של T תג וגם B של T תג מתאפסים. ולכן ה-G ב-T קטן מ-T תג הוא 0. בסדר? אז ולכן G יכיל בקרבו H של T פחות T תג. כן, פונקציית מדרגה שרק זמנים אחרי הכוח לא מתאפסים. בסדר, ההמשך של התרגיל הזה, אם אתם רוצים, זה במודל. אני לא יודע כמה זה מהותי בכלל, וכולן פה הרבה חדש. זהו, שאלות משהו? בקשות, מענות? היה נחמד מאוד, הייתם סטודנטים טובים, היה כיף חיים, נהניתי מאוד, מקווה שגם אתכם. תודה רבה. אנחנו גם. אל, מה אתה אומר את זה? כאילו אנחנו לא נדבר איתך עכשיו בשבועיים, שלושה הקרובים בלי סוף. אני משלה את עצמי. כן, אל תשלה את עצמך. בסדר, בכיף. טוב. תודה. יאללה, ביי. שבת שלום. שבת שלום. בהצלחה במבחן.